שלום חבר'ה, הקצבים מירושלים, אשקלון. היום מראים לכם מה הגיע אלינו. תסתכלו, סטייק W למסעדות, דרגה מפוארת של סטייקים על האש. הגיעה כמות נחמדה מאוד, בערך 8 קרטונים. כל קרטון יש בו 19 קילו, יעני בערך 200 קילו. זה בשביל הפסח שלכם. בואו תסתכלו איך אנחנו פורסים כמה חתיכות, שתדעו שאנחנו מדברים על רמה. תסתכלו לכל האשקלונים, הסביבה, יש לנו בערך מ-200 עד 200